הדרך להינצל מרעידת אדמה זה מה שחבקוק הנביא אומר, צדיק באמונתו יחיה. אתם רוצים לחיות? צדיק באמונתו יחיה. תאמינו במה שבורא עולם מסר לנו בתורה ובנביאים, ומובא במדרש תנחומה דברים א', שבגאולה הקרובה בורא עולם יעשה ניסים גדולים ויתגלה בעולם על ידי רעידת אדמה, ועל ידי שנראה את הקולות ואת הברקים של השם, בדיוק כמו שבורא עולם התגלה בהר סיני על ידי רעידת אדמה, והעם רואים את הקולות והברקים. חובה גמורה לפרסם סרטון זה לחיזוק כל הציבור על רעידת אדמה בישראל. תשתפו בכל דרך אפשרית. הנה דברי המדרש תנחומה דברים א', תחזרו אחריי. יתברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, יתברך ויתעלה זכרו, שכל הניסים שעשה לישראל במדבר, בהר סיני, כך עתיד לעשות להם בציון, בגאולה. במדבר בהר סיני כתיב, וכל העם רואים את הקולות. ובציון בגאולה כתיב, כל ססון וכל שמחה. במדבר בהר סיני, ארץ רעשה, אף שמיים נטפו. ובציון בגאולה, אני מריש את השמיים ואת הארץ. כך תהיה התגלות השם בגאולה הקרובה, על ידי, בדיוק כמו שהיה בהתגלות השם בהר סיני, עם הניסים שהיו בהר סיני, כך יהיה בגאולה הקרובה ניסים גדולים של רעידת אדמה בישראל, והשם ישמור על כולם, ונראה את הקולות והברקים של בורא עולם, ומיד נגאל ונקבל השגה על ידי הברקים בהתגלות השם בעולם, נקבל השגה במלכות השם בעולם בקרוב ממש.